הנה מייק טייסון לפני הקרב, מתכונן לקרב, הנה הוא מכין את האגרופים שלו והוא נותן אגרופים. כן מייק טייסון, למי אתה הולך לתת את האגרופים שלך? מייק טייסון מתכונן לקרב מול מוחמד עלי, מוחמד עלי מתכונן גם כן. מייק טייסון מכין את האגרופים הקטנים שלו והוא הולך לתת אותם. למי מייק טייסון הולך לתת את האגרופים האלה היום, מייק? הנה הוא מכין את האגרופים הגדולים והמסוכנים האלה. בוטרוס ראלי בריצה. אנחנו נעבור לבריכה. בבריכה יש לנו היום שחיית ברפר עם יד אחת לנכים מוגבלים. שם רץ הרצון האוטומטי, רצי רוץ. ואנחנו חוזרים אליך מייק טייסון. כן מייק טייסון, אתה מראה לנו את האגרופים שלך. מי הולך לחטוף היום האגרופים האלה? כן טייסון, תראה לנו איך אתה הולך לתת אגרופים. כן טייסון, כל הכבוד טייסון, כל הכבוד טייסון, תיתן לו אגרופים. טייסון, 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 תראה את האגרופים שלך, כל הכבוד טייסון, תראה את זה, תראה את זה, איזה גיבור גדול. יש לנו מתחרה היום, מתחרה חזק, הקרב הוא גדול, הקרב הוא עוצמתי. מייק טייסון עם אגרופי הברזל מול מוחמד עלי שמת מזמן, והקרב הזה יוכרע בתוך 30 שניות אני חושב. טייסון מראה את הכפות ידיים שלו, טוב מאוד טייסון, תן להם אגרופים, תן אגרופים, טוב מאוד טייסון, מה שיש לך להגיד תגיד בבית המשפט, פה חבל. כן טייסון, תן להם באבי אביהם, טוב מאוד, זה גיבור, זהו גיבור על לאומי שברגע נתון יכול גם להפוך להיות סופרמן. מייקל, תראה להם את הטיסה של סופרמן. איזה גיבור גדול אתה. הנה הוא שוב פעם מכין את האגרופים והוא הולך לאגרף אותו. תן פה אגרוף, תן פה אגרוף. רוקי בלבוע. רוקי.